Thank you.
אז אנחנו אלוואן, נמצאים איתנו כאן חברי הרכב בן יעקובר על הפרקשן, עדן הכהן, חליל, ני, איתם בן יעקב שגם הלחין את הקטע האחרון שנקרא נחל, שניגענו עכשיו, טר, סז וכלי פריטה, אני דביר רויטל על עוד, מרים צרפתי, אבי נתן, על כינור. ומתן בן יוסף על קונטרבאס. אז הקטע הבא נקרא שחרזדה של מרים. Thank you.
יאללה, רוח. רוח של עדן הכהן. דרך אגב, הוצאנו עכשיו אלבום, ממש עכשיו. יוצא לרשתות, חפשו אותנו. יוטיוב, ספוטיפיי. Thank you.
הקטע האחרון, נקרא אחי ג'זולה, קטע שלי. תודה רבה לבטון.